מה עושים עם היד חפירה? קיבלנו קריאה מקומיים, מתנדבים שלנו, וסיפרו לנו על הבית קברות היהודי שיש כאן. כן. וככה 70 שנה אחר כך, שמענו שהבית קברות נחתך בחצי. בעיירה ציורית קז'ימיש דולני, שנמצאת שעתיים נסיעה מוורשה, בנו על חלק מבית הקברות היהודי מגרש כדורגל. עד השואה הייתה בעיירה קהילה יהודית גדולה. ג'וני דניאלס ומתנדבי עמותת ממעמקים הגיעו כדי לנסות לשקם את המצבות. אתה אומר שפה על הדשא הסינתטי הזה היו קברים של יהודים. בוודאות, גם קברי אחים. בוודאות? למה זה כל כך חשוב? תראה, הדבר היחיד שאנחנו משאירים בעולם הזה להשם. ולמסור את זה ככה, כל כך מעט זמן מאז, זה פשוט... כולנו אשמים. מצבה עתיקה, שם בטח היה כאן. אז לצערנו את השם של האיש הזה לא נמצא. אבל לפחות זה לבוא לעירייה ולדרוש מהם שטיפול במקום הזה. התושבת הפולניה שהזיקה את ג'וני ואנשיו הכינה שלט כניסה מאולתר לבית הקברות היהודי שחזר לעמוד על מקומו. בעיירה קז'ימיש. אני מבית. סריו? הוא טרנסלייט. כן. אנחנו מבינים מה זה. בעיקר זה שהמקוריים מבינים מה זה. המסע של ג'וני בפולין נמשך 3 שעות נסיעה מזרחה מגיעים לעיירה שכוחת אל בשם רדושיצה. משם הוא קיבל טלפון מתושב פולני שגילה מצבות יהודים בביתו. הוא אומר, תראה, סבא שלי לקח. סבא שלי הלך וגנב 2 מצבות מבית קברות היהודי. אני לא מרגיש בנוח עם זה. מה הוא עשה עם המצבות בבית? פה הם השתמשו בזה למדרגות לתוך הבית. הבעיה שהמצבה בבית שוקלת כ-500 קילו. ג'וני מיד התקשר לטומק ויארק שזכו בתחרות האיש החזק בפולין, והשניים התנדבו בשמחה. את המצבה הכבדה ג'וני מעביר מהבית יחד עם צמד השרירנים לבית הקברות היהודי בסמוך. הרגשה פשוט טובה שאנחנו עוקרים ומחזירים את זה לאיפה ש... שזה שייך.